היי חברים, כדי לבחור את הגליידר המתאים לחלון שלכם, קודם כל אתם צריכים למדוד את עובי הזכוכית של החלון שלכם. עכשיו אני אסביר לכם איך למדוד את עובי הזכוכית של החלון בקלי קלות. את הזכוכית עצמה קשה למדוד מהסיבה שהיא נמצאת בתוך פרופיל החלון. אז איך בכל זאת נעשה את זה? בדרך הבאה. קחו לידיכם סרגל. בעזרת הסרגל אני מודדת את המסגרת. אני בחרתי בסרגל שמציג מילימטרים. בעזרת הסרגל אני הולכת למדוד את עובי פרופיל החלון. איך אני עושה את זה? ממש ככה. ניתן לראות שעובי פרופיל החלון שלי הוא 26 מילימטר. זכרו, אנחנו עובדים פה במילימטרים. כעת, אני אמדוד את החלק הפנימי בין הזכוכית לבין המסגרת של החלון. גם את זה אני עושה בעזרת הסרגל. ניתן להשתמש בכרטיס או בדף. עובי החלק הפנימי הוא 5 מילימטרים. באופן דומה, נבדוק גם את החלק החיצוני. החלק החיצוני הוא 4 מילימטרים. כעת ניתן לבצע את החישוב. אני לוקחת את עובי מסגרת החלון, מפחיתה את חלקו הפנימי בין מסגרת החלון לזכוכית, מבצעת את אותו דבר לגבי חלקו החיצוני. זאת אומרת שאם העובי המסגרת שלי הוא 26 מילימטר, פחות 5 מילימטר של חלקו הפנימי, פחות 4 מילימטר של חלקו החיצוני, אני מגיעה ל-17 מילימטר. זאת אומרת שעובי הזכוכית של החלון שלי הוא 17 מילימטר. כעת אוכל לדעת איזה גליידר לבחור. במידה ואין לכם סרגל עם מילימטרים, תוכלו לבצע את המדידה עם סרט מדידה ושני קסמים. תחילה נמדוד את עובי מסגרת פרופיל החלון. 26 מילימטרים. כעת, כדי למדוד את החלק הפנימי בין מסגרת החלון לבין החלק הפנימי של הזכוכית, אני אקח קיסם, אמדוד ואסמן עם טוש. את אותה הפעולה אני אעשה גם לחלקו החיצוני. את הסימונים שביצעתי על הקסמים אני אמדוד בעזרת סרט המדידה והפחית אותם בעובי מסגרת החלון, וכך אדע מה עובי הזכוכית של החלון שלי. אם עובי פרופיל הזכוכית היא 26 מילימטר, פחות 5 מילימטר של חלקו הפנימי ו4 מילימטר של חלקו החיצוני, אני מגיעה לחישוב פשוט של 17 מילימטר עובי הזכוכית של החלון שלי. כעת אוכל לדעת איזה גליידר לבחור.